אוקיי, כן. okay, אני רואה, מופיע ריקורדינג, מצוין. כן. אז uh, אתה יכול להפסיק להתחיל את זה רק ממש בתחילת ההרצאה, כן? תחסוך לעשר דקות של הקלטה מיותרת. Mm -hmm. כן. שלום, בוקר טוב. Uh, הגיע כבר הזמן להתחיל uh, בהרצאה, אבל uh, ניתן עוד איזה שתיים-שלוש דקות למצטרפים נוספים, ובינתיים אני מבקש מכל מי שהמיקרופון שלו פתוח, uh, לסגור אותו, שלא נשמע כל מיני uh, קולות רקע מה, מחיי הבית או העבודה. Hmm. <laughs> Yeah. Mm -hmm. טוב, אז בוקר טוב לכל מי שנמצא ומשתתף איתנו בסדרת גל... גלזגו זה כאן. אני מאוד שמח על ההזדמנות שניתנה לי להצטרף לחברה המכובדת של הדוברים בסדרה הזו. ההרצאה שלי נקראת דוד החמוצת הפחמן, הגורם שנשכח בהיערכות החקלאית לשינוי אקלים. כמו שאתם יודעים, אני לא פיזיולוג של הצמח ולא מומחה לפוטוסינתזה, אבל הגעתי לנושא השינוי אקלים דרך הנושא של פליטת גזי חממה מהחקלאות והשפעה שלה על שינוי אקלים, ומזה גם להשפעה של השינוי אקלים על הצמחים. דרך הפדח, וגם כשהייתי בוועדות בנושא של אה, אה, אקולוגיה חקלאית, אה, דובר על שינוי אקלים, וכבר אז שמתי לב, לפני כמה שנים שהתחלתי להיות מעורב בנושאים האלה, שכמעט ולא ראיתי עבודות במסגרת של חוקרים בארץ. על ההשפעה של השינוי החזוי בריכוז הפדח, עליית ריכוז הפדח, רוב העבודות התרכזו, טמפרטורה, טמפרטורה ורמת המשקעים. ולאחרונה, סליחה, מי שהמיקרופון אצלו פתוח ושומעים את כל המשפחה, בבקשה לסגור. כן, התגובה מאוד מעניינת, אבל בכל אופן אני אשמח אם תסגרו את המיקרופון. למה זה לא עובר? מה קרה? אוקיי, אז לאחרונה יצא קול קורא של המדענית הראשית של משרד החקלאות והכפר לשנת 2021, בהחלט. מאוד יפה שקבעו עדיפויות וקבעו ארבעה נושאים עיקריים ומאוד שמחתי שאחד הנושאים זה פתרונות להתמודדות עם שינוי האקלים אבל עוד פעם, נושא הפדח הפעם בכלל פשוט לא מופיע אתם יכולים לראות, סימנתי באדום איפה מוזכר נושא ש... כל מה שקשור בטמפרטורה יש פה כתוב Uh, תקופות יובש ארוכות וגלי חום קיצוניים, עלייה בשכיחות גלי קור, uh, שיפור חנתה בטמפרטורות גבוהות, uh, ייצור מזון מהחי בצומח בתנאי חום קיצוניים, נושאי סחף ושיט... ושיטפונות. Uh, אז הנה, יש לנו פה חום, זה בחום וקור באדום, בכחול כל מה שקשור למים. שכיחות תקופת יובש ארוכות, שיטפונות ואירועי גשם, נושאי סחף ושיטפונות. אין בכלל התייחסות לפדח, כאילו שפדח לא משפיע, לא משפיע על צמחים. ניסיתי לחשוב, מה, מה הסיבה לזה? למה פדח לא משפיע? אולי צמחים לא מגיבים לעלייה בריכוז הפדח מעבר לריכוז האטמוספירי הנוכחי, ואז לכן באמת זה לא נושא חשוב. אפשרות שנייה, כל מיני הצמחים מגיבים לעלייה בריכוז הפדח באופן דומה. תגובה של צמחים לריכוז הפדח פשוט לא מושפעת מהטמפרטורה, אז אפשר, אנחנו יכולים לחקור את נושא הטמפרטורה, מה שאנחנו יודעים מהספרות על השפעה של פדח, וביחד נוכל להיערך לעתיד. אין השפעת גומלין בין זמינות מים לריכוז הפדח בתקופת צמחים, לכן אפשר ללמוד את ההשפעה של אה, אה, יובש, צפוי, מחסור במים, ואין לזה שום קשר לאיך יהיה ריכוז הפדח. אה, ניתן לחזות את התגובה ארוכת הטווח של הצמח השלם לריכוז הפדח על סמך מדידות של עקום תגובה של העלה לריכוז הפדח בזמן קצר, לכן באמת אין טעם בניסויים על צמחים שלמים, וזה מספיק מה שאנחנו יודעים ממדידות של עלה שאפשר בקלות לשלוט בריכוז הפדח ולעשות עקום לתגובה לעלייה בריכוזי הפדח. ואין השפעה לריכוז הפדח על תגובת צמחים לזמינות יסודות הזנה ועל תכולתם ברקמות הצמח. עכשיו ההרצאה תהיה בהמשך מחולקת לחלק על סקירת ספרות, שבה אני אנסה לראות... את האם ההשערות האלה נכונות, ולאחר מכן אני אדבר על עבודה שאנחנו עשינו, בעיקר עבודת הדוקטורט של משה אלפר. אז מה גורם לעלייה בטמפרטורה, לפי המקובל על רוב החוקרים, שזה קשור לעלייה בגזי חממה, כאשר גז החממה, החממה העיקרי, הוא CO2, והעלייה ב-CO2 התחילה מעלייה מע... גדולה מאז המהפכה התעשייתית, ובמיוחד במאה שלנו אנחנו רואים במיוחד מעלייה שהשיפוע הולך וגדל משנות ה-60 עד היום, בשישים השנה האחרונות אנחנו רואים עלייה של מסביבות 320 לקרוב ל-420 PPM ב-CO2. עלייה מאוד מאוד גדולה ומשמעותית. אני יכול לציין שבתקופה, מהתקופה שאני התחלתי בלימודיי בתחום 80. ועד היום, העלייה קרוב ל-100 PPM שליש, עלייה של 30 אחוז. באותה תקופה יש גם שינוי בטמפרטורה. שינוי בטמפרטורה הממוצעת, השנתית, העולמית, הוא משהו מאוד מאוד צנוע וקטן, מאוד מאוד אפילו קשה למדוד אותו. אנחנו מדברים עלייה של במקסימום מהתקופת המהפכה התעשייתית עד היום, עלייה של בסביבות אחת וחצי מעלה. אני לא מזלזל בזה, כי יש לזה הרבה משמעויות. ובאמת מבחינת צמחים כנראה המשמעות הגדולה ביותר זה לא העלייה הממוצעת הזו אלא היותר אירועי קיצון. איך העלייה בפדח משפיעה על הצמחים? אז זה משפעה עקיפה וזה באמת מה שדובר על העניין של טמפרטורה ויובש אבל אני חושב שצריך לשים לב גם מהי ההשפעה הישירה ועל זה אני אדבר היום. אז השאלה הראשונה שלי הייתה השערה, שפשוט אנחנו לא נמצאים, זה לא מטריד אותנו העלייה ב-CO2, בגלל שכבר עברנו את התחום של התגובה של הצמח. אז בבקשה, זה עקום של עלייה בקצב הפוטוסינתזה עם עליית הריכוז הפדח. אנחנו רואים לגבי צמחי C3, שגם כשאנחנו עולים מ-400 ל-600 ל-800, שזה uh, התחום שאנחנו מצפים ב-30 השנה הבאות לעלייה כזו, זה תחום שעדיין השיפוע הוא גדול ויש uh, עלייה גדולה בקצב הפוטוסינתזה ליחידת הל"ק. שימו לב, כל המדידות פה זה ביחידה של הל"ק. תופעה מעניינת נוספת שפה, ומאוד משמעותית, לשים לב שיש מאוד הבדל בין צמחי C3 וצמחי C4. ב-C4 באמת, התחום התגובה החזק זה עד 200 PPM, באמת לא כל כך היה משמעותי העלייה בין 200 ל-400, ובטח בהמשך העלייה ב-CO2, ריכוז ה-CO2 לא ישפיע כל כך על צמחי C4, אבל מבחינה אקולוגית זה דווקא מאוד מעניין, כלומר, איך ישפיע על צמחים בבר ובמרעה ההרכב של הצמחייה כאשר C3 יש לו פה איזשהו יתרון, פתאום מסתמן שהתגובה שלו תהיה, תהמשיך ותעלה והצמחי C4 לא יגיבו. האם יש קשר בין התגובה ל-CO2 לבין הטמפרטורה? יעקב, אתה יכול לחזור עליי עוד איזה שעה? שימו לב פה ליחס בין הפוטורספירציה לפוטוסינתזה, איך היא מושפעת מריכוז ה-CO2 ומהטמפרטורה. אנחנו רואים באמת שהיחס הולך ויורד עם פחות פוטורספירציה ויחסית יותר פוטוסינתזה כאשר הריכוז CO2 עולה, אבל יש הבדל גדול בטמפרטורות שונות בתגובה, וכמה שהתגובה היא הרבה יותר חזקה בטמפרטורות מאוד גבוהות. ובכלל האופט... הטמפרטורה האופטימלית לפוטוסינתזה היא נמצאת <ע> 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 בסביבות 25-30 מעלות ולאחר מכן יש ירידה. <imiter> איך מבחינת הקשר בין הטמפרטורה לבין יחס ה... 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 היעילות של הפוטוסינתזה? אז עוד פעם אנחנו רואים, זה בעצם צורה שונה של הגרף שראינו קודם, ש... שצמחי C4 הם... זה לא משנה הטמפרטורה, הם, היעילות שלהם דומה, לעומת זאת בצמחי C3 יש ירידה ביעילות עם עליית הטמפרטורה, אבל תשימו לב להשפעה של הריכוז הפתח, ככל שהריכוז הפתח יותר גבוה אז הם מצליחים להיות יותר יעילים גם בטמפרטורות גבוהות. וההעדפה, האיור הזה מראה את ההעדפה לצמחי C3 או צמחי C4 בקומבינציות שונות של ריכוז ה-CO2 באטמוספירה והטמפרטורה המוצעת, היומית הממוצעת בעונה ואנחנו רואים שהעלייה בטמפרטורה נותנת יתרון ל-C4 אבל עלייה ב-CO2 נותנת יתרון לצמחי C3. עוד פעם, האינטראקציה מבחינת היבול ‫בין הטמפרטורה הממוצעת ‫וריכוז ה-CO2, ‫כאשר ה-CO2 בקו מקווקו, זה הריכוז ה-CO2 הקיים היום והריכוז, הקו הרצוף זה ב-CO2, רמת CO2 גבוהה פי 2, זאת אומרת 800 PPM. אנחנו רואים באורז איך שבטמפרטורות האופטימליות, סביב 25 מעלות, הבדל גדול, ובאמת כאשר הטמפרטורות מאוד עולות, ההבדל הולך ומצטמצם. ‫בשהואית, מראש ההבדלים יותר קטנים, וזה הולכים וקטנים. זאת אומרת, יש לנו פה בהחלט אינטראקציה בין הטמפרטורה לבין העלייה ב-CO2. <coughs> הגורם הנוסף שהזכרנו זה גורם של <coughs> יובס, של מחסור במים. יש פה תוצאות של... עבודה של הקבוצה של תמיר קליין בלימון, אינדירה פאודל אה, עשתה את הפוסט דוקטורט אצלו בוויצמן ופרסמו מאמר שעוד חוק... אנשים שותפ... שותפים בו כולל אה, משה אלפרן, העבודה נעשתה בגילת <coughs> ויש אה, פה אה, ממצא... תוצאות מאוד ברורות כאשר שכ... עולה ריכוז ה-CO2, הטרנספירציה של עצי הלימון, זה היו שתילים, עצים קטנים בעציצים, הטרנספירציה הולכת ויורדת. זאת אומרת, ללמוד במנותק על השפעת הטמפרטורה, על טרנספירציה בגורמי סביבה, בלי השפעה של ה-CO2, אנחנו רואים פה כמה זה אה, אה, חסר ומידע לא נכון התקבל. אה, תופעה מאוד מעניינת, עבודה מאוד מעניינת, שבדקה בשני אה, סוגים של, אה, של צמחים עצבוניים לאורך הרבה שנים, ב-200 שנים האחרונות, את הצפיפות של הפיוניות בעלה, אנחנו רואים שעם עליית ה-CO2 חלה ירידה בצפיפות הפיוניות, שכמובן משפיע על הנושא של הטרנספירציה, זאת אומרת הצמחים התאימו את עצמם לרמת CO2 גבוהה בשינוי הצפיפות של הפיוניות, שזה משפיע על ה... מצד אחד על ה-CO2, אבל מצד שני על הטרנספירציה ועל היחס ביניהם. <coughs> בשבוע שעבר שמענו במסגרת ההרצאה של שמוליק פרידמן, הוא הראה על המודל של שמואל אסולין ודני אור לגבי המהלך ההיסטורי של ה-CO2 על הארכיטקטורה של הפיוניות על צמחים, אז אנחנו רואים פה את ההשפעה ושוב החשיבות של העלייה של ה-CO2 שלא uh, כדאי לה, להתעלם ממנה. <coughs> ועוד uh, פעם, בגישה uh, דומה של לבדוק תוצאות היסטוריות באוסטרליה על uh, ריכוז החלבון, בעצם זה ריכוז החנקן בגרעינים, שעושים איזושהי מניפולציה ומחשבים ממנו ריכוז חלבון, אז בעצם... ריכוז החנקן בגר... בגרעינים של חיטה, אנחנו רואים שעם השנים הלך וירד. כלומר, יש פה מאוד השפעה חשובה, ומה קרה באותה תקופה? הייתה עלייה של ה-CO2. כלומר, יש פה השפעה מאוד חשובה של ה-CO2 על יסודות ההזנה בצמח, גם מבחינת, זה חשוב, גם מבחינת התגובה של הצמח. ביסודות הזנה, גם מבחינת תזונת האדם. כלומר, עלייה ב-CO2 עלולה לגרום לירידה בערך התזונתי. מהאוצר, חשבתי שאתה מתעסק בהשקעות. אמרתי משהו אתה רוצה לזה. מכרת משהו? כן. כמו שאומרים. עשרות היום. דש מרמי ושרה לצ'י, תצטלו לשמוע מה שלומך, שבאחרונה שדיברנו היה... בדומה למה שראינו לגבי החנקן בגרעינים בניסוי שנעשה, פה זה ניסוי, לא במדידות היסטוריות, בקשר בין אספקת זרחן לבין ריכוז הזרחן בצמח בשלוש רמות של CO2 באוויר, הרמה מהתקופה הטרום המהפכה התעשייתית, הרמה שעלתה קיימת בזמן הניסוי היום היא כבר קצת יותר גבוהה, ברמה עתידית של 700 PPM, אנחנו רואים איך שהתגובה בריכוז CO2 גבוהה התגובה מבחינת ריכוז הזרחן בעלה הרבה יותר קטנה מאשר בריכוז CO2 נמוך וגם ריכוז החנקן בעלים הוא פחות היה תלו, כמעט ולא הושפע מריכוז הזרחן, אולי קצת יורד אבל מאופן מרור ריכוז החנקן הרבה יותר גבוה ברמה של 200 ppm co2 <coughs> באוויר מאשר ברמה של 700 ppm. זאת אומרת יש אינטראקציה בין ההאזנה לבין ריכוז הפדח באוויר ולבסוף <coughs> סיכום ניתוח מטה אנליזיס שעשו אליזבת אנוורס ולונג על 30 שנה של ניסויים במערכות פתוחות של העשרה ב-CO2, היה להם שם גם אה, אה, טיפולים של אה, אה, יובש חלקי ושל חנקה נמוך, ומה היה התגובה היחסית להשערה ב-CO2? יש לנו תמיד את העיגולים הריקים, זה המינימום. העיגולים המלאים זה המקסימום והריבוע באמצע עם סטיות התקן זה הממוצע. אנחנו רואים שיש אה, מעל עשרה אחוז תגובה של חיטה, עלייה במסה בחיטה, ב, <coughs> באורז, בקטניות התגובה חזקה יותר, מגיעים ל-20 אחוז, גם בגידולי שורש אה, ובעוד גידולים של קבוצת ה-C3. סך הכל בקבוצת ה-C3 זה קרוב ל-20 אחוז עלייה. בתנאי של C3 ב-Water Deficit במחסור במים יש לנו קצת ירידה קלה. מחסור בחנקן, אנחנו רואים, חנקן נמוך, אנחנו רואים ירידה גדולה בתגובה ל-CO2. גם בטמפרטורה גבוהה יש ירידה. אבל עדיין יש לנו בסביבות עשרה אחוז בשניהם, בעוד, בעוד שבצמחי C4 בכלל לא הייתה תגובה להעשרה ב-CO2, <coughs> אבל שימו לב שבתנאי יובש פתאום יש עדיפות לטיפול ב-CO2 יותר גבוה, עלייה של 20 אחוז. <coughs> כלומר, כמה זה מורכב, האינטראקציות בין, ה... גם בין הגורמים, וגם ההבדל בין הצמחים השונים ובמיוחד בין קבוצות ה-C3 וה-C4. הייתי רוצה להראות גם איך הושפע יבול פרי במטעים בריכוז הפדח, אבל כמו שאתם רואים, סימן שאלה, אני לא הצלחתי למצוא מאמרים כאלה, זה כמובן קשה מאוד לעשות עבודות כאלה ואין תוצאות, בעוד שנניח בעגבניות חממה אנחנו, יש הרבה מאוד עבודות וזו פרקטיקה מקובלת להשאיר ב-CO2, אבל למטעים. אין ידע. ועכשיו אני אעבור להרצאה יותר על העבודה שאנחנו עשינו, לנסות להבין את ההשפעה של הזנה בחנקן על התגובה ל-CO2, במיוחד על התגובה ארוכת הטווח, מה שאנחנו קוראים, פוטוסינתטיק <fotosynthetic"> הקלימיישן to elevated CO2 או בקיצור נקרא לזה פאק. Uh, והקשר שלה למחסור בחנקן שנגרם מ-CO2 גבוה היא CIND אז כאשר אנחנו מגדלים צמחים בעלי גודל התחלתי שווה בשתי רמות פדח, הצמח ברמת פדח גבוהה יותר, יהיה גדול יותר. כן, 400 ppm, לעומת צמח ב-850, אז לאורך זמן הוא באמת יותר, צמח יותר גדול, וגם עושה יותר פוטוסינתזה, קצב פוטוסינתזה יותר גבוה ב-850 מאשר ב-400. אבל מה קש... קורה כאשר אנחנו לוקחים את הצמח שגדל ב-850, מעבירים אותו לתא של 400 PPM ומודדים את קצב הפוטוסינתזה. אז אנחנו רואים שהקצב הפוטוסינתזה הוא יותר גבוה ב-400 מאשר הצמח שגדל קודם ב-850. כלומר, הוא עבר איזושהי הסתגלות שהוא אה, מגיב. פחות יעיל ב-CO2 נמוך, וגם כנראה ב-CO2 גבוה אה, הוא לא כל כך אה, אה, פוטוסינתזה גבוהה יותר אה, כמו שכשבודקים את זה לזמן קצר. ובאמת אתם יכולים לראות את זה, את הסכמה הזו, שזה לא איזה מדידה מניסוי מסוים, אלא על סמך הרבה... הסיפוד זה פחות או יותר מודל איך ש... מה שקורה, שבדרך כלל לאורך זמן, בדרך כלל יש הפרש גדול בין הצמחים שהם נמצאים ב-CO2 גבוה מאשר אלה ב-CO2 נמוך, אבל עם הזמן ההבדל הולך וקטן, זה לא שבסוף הם נהיים ממש אותו דבר, אבל בדרך כלל הם מגיעים להבדל, יש יתרון לאלה שב� CO2 גבוה, אבל יתרון קטן יחסית למה שקורה בזמן קצר. אז מה, ולתופעה הזו, זו התופעה שנקראת פאק. ומה ברמה המיקרו גורם לה כנראה? עלייה בפדח מעלה את הפוטוסינתזה, כתוצאה מכך יש עלייה בריכוז של פחמימות, סוכרים, עמילן, יש גם עלייה באקסוקינז, אותו אחד האנזימים של הסוכרים והאקסוקינז מתפקד גם כסנסור ומפעיל של איזון חוזר לסקירת פיוניות. דוד גרנות הראה את זה בעבודות שלו ויש גם הפחתה של הביטוי של הגן לייצור רוביסקו וגנים נוספים שקשורים בפוטוסינתזה. ברמת המקרו, רמה של צמח שלם, רמה שיותר אני, מתחבר אליה ויכול יותר להבין אותה, יש חוסר איזון ביחס של מבלה למקור. זאת אומרת, יש לנו הצמחים עובדים בפול גז, מייצרים הפוטוסינתזה, מייצרים פחמימות, וכמות הפירות, השורשים, לא גדלה באותו פרופורציה, אין צרכן מספיק, מבלה מספיק גדול. שינצל את כל העודף מוטמעים האלה. ואז השאלה, מה גורם לחוסר האיזון בין המקור למבלע? למה יגדל, יש, הצמח מייצר יותר מוטמעים, למה שלא פשוט יגדלו המובלעים באותה פרופורציה? ואז כנראה אחת השערות, מחסור בחנקן, יש עבודה שנעשתה בהעשרה אה, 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 בשטחים פתוחים בצמחים, ועוד, יש הרבה עבודות כאלה, אבל העבודה הזו הייתה הראשונה שראתה על הבעיה של, שאולי החנקן הוא הגורם. ואז כשהיו עוד עבודות שהראו את זה שבאמת החנקן, יש ירידה בחנקן, והשאלה הייתה מה, מה, למה נוצר בעיה בחנקן, האם יש בעיה של הטמעה של חנקן, היכולת להטמיע את החנקן או לקלוט אותו? ‫היכן נמצא צוואר הבקבוק? אחד החוקרים, בלום מדייוויס, הוא העלה את השערה שהבעיה היא אסימילציה של חנקה שדורשת מחזרים. ب... כאשר ה-CO2 עולה, יש ירידה בפוטורספירציה, כמו שהראיתי לכם, וזה מקטין את כמות המחזרים הזמינים. ובכלל, הטמעה של פחמן היא בעצם גם כן חיזור. כמו שה-NOW 3 צריך להתחזר כדי להיכנס לחומצות המיניות ולחלבונים, אז גם הטמעה יש... של פחמן מגדילה את הדרישה למחזרים. לכן יש ביניהם תחרות, לכן גם טוען בלום, שאם ההאזנה מקור החנקן יהיה המון ולא ניטרט, אז אנחנו אה, נראה פחות את, את ה, אה, אה, תופעת הפאק, האקלימציה. אה, לעומת זאת, אה, מקדונלד בחובריו, הוא אמר שהעלייה בפדח מקטינה את הדיוט, ואנחנו ראינו את זה גם עם הלימון, הראתי. ו... ולכן את הקליטה של החנקן. Uh, ייתכן גם שלא לא חייב להיות שרק אחד הגורמים משפיע, אולי זה גם שילוב. אז uh, מהעבודה של, כמו שאמרתי, עבודה שנעשתה על ידי משה אלפרן לדוקטורט שלו, בהדרכה של אורי ושלי, Uh, פרסמנו מאמר בשיתוף עם uh, דוד גרנות ואנשים מהצוות שלו ב-2019 בפלנט אנד סויל, ואני הרי... המטרות של המחקר היו לחקור את הפאק דרך הפיוניות ושאינה קשורה לפיוניות <coughs> וגם זו שלא קשורה לפיוניות, בצמחי עגבניות, לקבוע את המנגנון הגורם למחסור בחנקן ואת החוסר איזון בין מקור למבלע ברמת פדח גבוהה, לחקור את הפאק ואת חוסר האיזון בין מקור למבלע בהקשר ל ecind המחסור בחנקן שנגרם על ידי רמת פדח גבוהה, ברמות חנקן שונות. אז מה קרה לנו ברמות הפדח השונות? היו לנו שלושה תאים. ברמות של 400 PPM, SEO-2, 750 ו-900, ובחמש רמות של הספקת חנקן בתמיסה, זה היה גידול בפרלייט ושטיפה בעודף, כך שריכוז החנקן כל הזמן נשמר בתמיסת בית השורשים. ואנחנו רואים שהביומאסה באמת גבוהה יותר ככל ש... כאשר העלינו את רמת ה-CO2 מ-400 ל-750. בין 750 ל-900 אין הבדל, או בכל אופן אין הבדל מובהק, ואתם רואים שבדרך כלל אין הבדל ולפעמים זה מתהפך ביניהם. וההשפעה היא מובהקת. גם לרמת החנקן יש השפעה מובהקת. לא, אנחנו לא רואים השפעת גומלין בין שני הגורמים. זאת אומרת, כל אחד מהם תורם ויש השפעה משולבת. איך זה השפיע על רמת הפוטוסינתזה? כאשר המדידה נעשית בתא של 400 PPM. גם הצמחים שגדלו ברמת CO2 גבוהה, השווינו פה שני טיפולים של 400 ו-850. איך הייתה רמת uh, uh, הפעילות הפוטוסינתזית? אז אנחנו רואים שאלה uh, שגדלו קודם ב-400 PPM, הפוטוסינתזה אצלהם יותר גבוהה מאלה שב-850, וגם ללא תלות, אם <coughs> זה בחנקן נמוך, או בחנקן נמוך או חנקן גבוה בשני המקרים, אבל בכל אופן בחנקן גבוה ההפרש, בחנקן נמוך ההפרש גדול יותר. כלומר, זה אמנם לא היה מובהק, אבל זה בהתאם למה שרשבנו, שבאמת בצמחים שכאשר לא מספקים מספיק חנקן, אז התופעה, עוצמת התופעה חזקה יותר. אותו דבר לגבי קצב הפוטוסינתזה המקסימלי, עוד פעם, אנחנו רואים את ההבדל ‫בין רמת ה-CO2 הנמוכה לרמת ה-CO2 הגבוהה, וגם אנחנו רואים שברמת חנקן נמוכה, ההשפעה היחסית גדולה יותר, או שאפשר להגיד את זה אחרת, ‫שרמת חנקן גבוהה מצמצמת את ההפרש. Uh, הרוביסקו, uh, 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 אנחנו רואים עוד פעם את רמת הרוביסקו, הרוביסקו שהוא לפעילות הפוטוסינתטית, האנזים החשוב לפעילות הפוטוסינתטית, אז הרוביסקו uh, יורד uh, עם, ה, uh, <coughs> הביטוי של הרוביסקו הולך, יורד עם ברמת ה-CO2 הגבוהה, הוא כמובן ברמת חנקן נמוכה יש פחות פעילות של הרוביסקו, כי הרוביסקו הוא בעצמו אחד מהחלבונים העיקריים בצמח, וכשיש מחסור בחנקן אז יש מחסור, אז יש פחות רוביסקו, אבל פה לגבי ההשפעה היחסית דווקא קיבלנו תופעה הפוכה, עוד פעם לא מובהק, אבל קיבלנו תופעה הפוכה שדווקא ברמת החנקן הגבוהה אנחנו רואים את הפרש גדול יותר. ולגבי ה... מה שאמרנו שה... בהשפעת המקרו על המאגר של ההצטברות של המילן, כן, שיש פחות מבלעים, אז אנחנו באמת רואים ש... ב... ב... את ההצטברות של העמילן ב-CO2 גבוה, ואנחנו רואים כמובן שבחנקן נמוך יש יותר הצטברות של עמילן, וההשפעה המשולבת, ככל שיהיה חנקן נמוך ויותר CO2, יש לנו יותר עמילן. האם זה קשור ברמת החנקן? אמרנו רמת החנקן שאנחנו מספקים, האם זה קשור ברמת החנקן בצמח? ‫אז אה, בהחלט אנחנו רואים עלייה בריכוז, אה, פה, בניסוי שהיו בו אה, חמש רמות של חנקן, אנחנו רואים עלייה ברמת החנקן בצמח עם עלייה ברמת החנקן בתמיסה, אבל אנחנו רואים גם שרמת החנקן היא יותר גבוהה בריכוז הרגיל, ה-400 PPM של CO2, מאשר בריכוז גבוה של CO2. ריכוז גבוה של CO2 מוריד את רמת החנקן. אבל <coughs> הוא מוריד את רמת החנקן, את הריכוז של החנקן. האם הוא השפיע על סך הכל כמות החנקן בעלה? לא, אנחנו רואים שריכוז החנקן בתמיסה כמובן שהשפיע חזק מאוד על, על כמות החנקן בעלה, אבל ל-CO2 לא הייתה השפעה מובהקת, ואתם רואים את זה פה, שבחלק מרמות החנקן אפילו בריכוז CO2 נמוך, יש לנו יותר קליטה של, כמות שנקלטה של חנקן. ‫לעומת זאת, ברמת החנקן הגבוהה ביותר אנחנו רואים כיוון הפוך של יותר חנקן דווקא בצמחים ש... שהיה להם CO2 גבוה, למרות שהריכוז של החנקן, אני מזכיר לכם, היה נמוך יותר בעלים האלה. אז זה לא כמות, אלא הריכוז. מה לגבי ניטרט? אמרנו שהתיאוריה של בלום, שיש בעיה באסימילציה של הניטרט כשה-CO2 גבוה, כלומר בטיפול CO2 גבוה היינו צופים לראות יותר ניטרט, שהוא לא מנוצל ולא עובר להיות חנקן מחוזר, ומה שאנחנו רואים פה שיש קודם כל השפעה כמובן של ריכוז החנקן בתמיסה, ככל שריכוז החנקן בתמיסה אנחנו מקבלים יותר ניטרט, אבל אנחנו מקבלים הרבה יותר ניטרט דווקא ב-400 PPM, בריכוז הגבוה של ה-CO2, של 750, באופן מובהק, פחות ניטרט, בדיוק להפך ממה שהיינו מצפים מהתיאוריה. במקרה הזה פה יש לנו פה אפילו השפעת גומלין, ההשפעה היא גדולה יותר דווקא בחנקן גבוה. אז המסקנות מהניסוי הזה, על הפאק וה ecind בניסוי, יש לנו ראיות לכך שה ecind נגרם ממיהול, מפגיעה בהובלה של חנקן לעלים כתוצאה מסגירת פיוניות. יש לנו ראיות לכך שריכוז חנקן ‫נמוך ברמת פדח גבוהה מתקבל ECIND ופאק, למרות שלא נמצאה ‫באסימילציה של חנקן, לא ראינו את הבעיה עם הניטרט. הספקת חנקן בריכוז גבוה הקטינה את ה-ECD, אבל התופעה לא נעלמה. יש קשר בין פאק ל-ECD והפאק קטן, כאשר מגדילים את ריכוז החנקן, אבל אינו, אינו נעלם. פאק נגרם מסגירת פיוניות וירידה ברוביסקו, ופאק היה תמיד מלווה אצלנו בחוסר איזון בין מבלע למקור. בעבודה נוספת, בשיתוף פעולה עם הקבוצה של שמעון רחמילביץ' והדוקטורנט היה איתי כהן, שבינתיים גם סיים את הדוקטורט ונמצא בפוסט דוקטורט, בדקנו את ההשפעה של פדח גבוה והאינטראקציה עם חנקן על האנטומיה של שורשים, המורפולוגיה שלהם, וגם על חלוקת החנקן בצמח, שזה אני לא אראה, וזה פורסם בפלנטה. המטרות היו לבחון האם המורפולוגיה או של השורש משתנים בתנאי CO2 אה, אה, גבוה, והאם השינויים האלה קשורים למחסור בחנקן, ולבחון האם השינויים האלה מושפעים מזמינות חנקן. <coughs> אז קודם כל, תופעה ראשונה מעניינת, אתם זוכרים שברמת CO2 אה, אה, גבוה, היה לנו ריכוז חנקן נמוך בעלים. בשורשים זה להפך. אנחנו רואים שב-800 PPM, גם ברמת חנקן נמוכה וגם ברמת חנקן גבוהה, ריכוז גבוה יותר דווקא ב-CO2 גבוה, ונמוך יותר ב-400. איך זה קשור לנושא של גרימת מחסור בחנקן בעלה? הצינורות של אקסילם, השטח, האחוז היחסי של האקסילם מתוך החתך שעושים בצוואר השורש, בצוואר הגיבול, בחלק העליון של השורש שעושים חתך ואנחנו רואים שב-400 PPM האחוז הוא פי שתיים מאשר ב-800 PPM ברמת חנקה נמוכה, ברמת חנקה גבוהה אפילו היחס היה גבוה יותר, אפילו הייתה אינטראקציה, זאת אומרת, ברמת חנקן גבוהה, אנחנו רואים שב-400 VPN, ‫החטא היחסי של אקסילם הוא פי שלוש מאשר ברמת חנקן גבוהה. ככה זה נראה בחתך שנבחק במיקרוסקופ. ושימו לב במיוחד, הטיפול הקיצוני הזה של רמת CO2 גבוהה וחנקן מוגבל, אנחנו רואים שחלק של צינורות אקסילם הוא קטן מסך הכל החתך, לעומת נניח שיש מספיק חנקן וגם כן רמת CO2 גבוהה, או אפילו ברמת CO2 שקיימת באוויר, עם, עם חנקן מספיק. אנחנו רואים הרבה יותר החלק של הצינורות כסילם. ‫ראינו את זה באופן כמותי בגרף. אז המסקנות על השפעת ריכוז על הפד, של הפדח על השורשים, זה שההובלה של החנקן מהשורש לנוף ‫מורכבת בפדח גבוה. והירידה בטרנספירציה נובעת לא רק מסגירת פיוניות אלא גם מהמערכת ההידראולית בשורש ובגיבול. אז המסר של ההרצאה זה שהראיתי שכל ההשערות שמצדיקות התעלמות מהפדח בהיערכות החקלאות הצמחית לשינוי אקלים לפי הספרות הן לא נכונות Uh, העלייה הצפויה בריכוז הפדח זה משתנה חשוב שיש לקחת בחשבון ביחד עם הטמפרטורה, זמינות המים וזמינות יסודות הזנה במחקר להיערכות החקלאית לשינוי האקלים. Uh, לשם כך יש להקים מתקני ניסויים של העשרה בפדח בשילוב עם חימום, השקיה ודישון. יש לנו תאים כאלה בגילת שבהם אנחנו יכולים uh, לעשות העשרה בפדח ברמות שונות. השקייה, דישון, שילוב עם חימום, זה מחייב הקמה של עוד תאים או חלוקה של התאים הקיימים. אפשר לעשות גם ניסויי שדה לבחינת ההשפעה המשולבת של ההשערה בפדה, חימום והפחתת כמות הגשם. אתם רואים פה דוגמה, זה מהמאמר שאני ראיתי קודם תוצאות של, של המטה אנליזס שהם עשו. יש בעולם uh, מעל עשר תחנות כאלה בכל מיני מקומות בעולם ויש uh, מין uh, אזור מוקף במשהו כמו uh, מקור ל-CO2 שכל הזמן מזרים CO2 על הצמחייה בנוסף uh, לזה הם עשו uh, uh, חלק מכוסה שהם יכולים לכסות אותו בזמן גשם כדי להוריד את מנת הגשם, על ידי זה לעשות שינוי ברמת הגשם, הם יכולים, ברמת המשקעים, הם, הם עושים על ידי תנורי אינפרארד אזורים יותר מחוממים וככה אפשר ללמוד לא רק את השפעת הפדח אלא גם את השפעת האינטראקציות עם רמת המים ועם, ועם הטמפרטורה, עם השינוי בטמפרטורה. החיזוי של התגובה כולל של צמחים לריכוז הפדח, הטמפרטורה, זמינות המים וזמינות יסודות ההזנה, מאוד מורכב, הוא כולל השפעות גומלין, לכן מאוד קשה לחזות מה יקרה, ולכן מודלים שכוללים את כל הגורמים הללו הם כלי חשוב לחיזוי והערכות החקלאית לשינוי האקלים. לא הראיתי שום דבר שקשור למודלים, אבל אני ככה אצטט, אראה לכם מתוך סיכום של עבודה אחת שעשתה review על, על עבודות, על השפעה של שינוי אקלים, על משך החיים של שורשים, שורשי צמחים בתנאי טמפרטורה, בתנאי CO2. Uh, uh, שונים בתנאי אקלים, uh, שינוי אקלים כולל CO2 גבוה ומה שהם uh, אומרים בסופו של דבר, עשיתי את המשפטים החשובים העיקריים שזה האפקט של גלובל אטמוספירי וקליימטיק חייגי וממלכויות יכול להיות פרופאונד אבל אפשר להגיד את זה. האפקטים שהקליימט חייגי יכולים להיות על פלנס ועל המקום של המקום הזה יקבלו חייגי One approach is to examine how changes in the soil and atmospheric environment might affect root architecture, morphology, and physiology, then use these traits to make predictions of root longevity using simulation, simulation modeling. אז אני רוצה להודות לכל השותפים למחקר בתגובת שמחי הגבניות לרמות עולות של פדח בשיתוף עם רמות חנקן שונות, משה הלפרן שעשה את הדוקטורט ואני מאוד שמח שגם <coughs> מצטרף אלינו למחלקה ו... כחוקר ויתחיל בחודש הבא לעבוד במחלקה, לאורי ירמיהו, לדוד גרנות, לאנשי הצוות של דוד גרנות, ניצן לוגסי ואימן אגרביה לשמעון רחמילביץ', איתי כהן, טובה גנדלר מהמעבדה של שמעון, לדרור מינץ שיזם והיוזם והמארגן של הסדרה הזו, ולכולכם, משתתפי הסמינר. אז תודה, ואני חושב שיש לנו מספיק זמן לשאלות. תגובות, שאלות, נשמח לשמוע. אני, קודם כל הרצאה נורא מעניינת, אבל באמת מאירת עיניים ו... וכולי. אני רציתי לשאול שאלה, אולי זה ספקולציה, אולי אני, כי אני נשוי לתזונאית. האם אפשר להגיד שאולי העלייה בסוכרת היא בכלל תופעה של שינוי אקלים ולא בהרגלי תזונה? <laughs> <laughs> נראה לי קצת. קיצוני, אבל, אבל כן, ברור שכן, אם יש ירידה בחנקן, אז בחלבונים, אז יש יותר ויש יותר עמילן, כן? זה כמובן לא בריא, אבל אנחנו ככה חושבים בעיקר על סוג האוכלוס, האוכלוסייה של ה... Uh, העולם השבע, כן? עם העודף. אבל uh, בעולם השלישי, כבר היום יש uh, בעיות, למשל, של אוכלוסיות שמסתמכות על... Uh, בעיקר על סוג מזון אחד, נגיד על חיטה או על, uh, על אורז, ואז בחיטה, למשל, יש מאוד בעיות של uh, מקומות שאנשים סובלים ממחסור באבץ. ויש הרבה מאוד עבודות על טיפוח להעלאת ריכוז האבץ. ויש חוקר טורקי, שאולי חלקם מכירים אותו, צ'קמק, הוא פיזיולוג מאוד ידוע בנושא של הזנה, ועובד הרבה על נושא של, בשנים האחרונות, על נושא האבץ בחיטה. ובהחלט ה... יכול להיות שחלק מההשפעה, זה כמו שהראו באוסטרליה על הירידה של החנקן בחלבונים בגרעינים, יכול להיות שגם האבץ, בהחלט יש ירידה. בכלל, מעבר למנגנונים המאוד ספציפיים שבח... של הנושא של... ניצול החנקן ו... והשפעת מקור החנקן, אנחנו רואים שבגם, ראינו שגם ראינו בזרחן וגם ביסודות אחרים, אנחנו רואים פשוט את האפקט של הדילול, המיהול, כן? עלייה בפוטוסינתזה מעלה את העמילן, ואז יש ירידה בכל היסודות הזמן. אני בטוח שאפשר לכתוב על זה מאמר בנאצ'ר, אבל אם זה באמת קורה, לא. הרעיון שלך, כן. אשר, יש לי שאלה או תגובה. כן. כן, בני. אתה שומע אותי? כן, כן, שומעים אותך מצוין. אני חושב שכולם. אוקיי. אז אשר, לא דיברת בכלל על ההשפעה של הגדלת ריכוז ה-CO2, על מה שקורה בקרקע, על הכימיה של הקרקע. החמצת הקרקע וכולי. האם אתה חושב שזה פשוט פחות חשוב, או שזה פשוט לא חלק מההרצאה שלך? א', זה לא היה חלק מההרצאה, כן, שהרבה נושאים זה. השאלה, החמצה זה נושא מעניין, אבל שאלה, אני חושב, שהיא יותר מתבקשת ככה ראשונית, זה העלי... העלייה של ריכוז החומר האורגני. הרי אנחנו יודעים שהארצות צמחים, חלק מה-CO2 שהם מטמיעים, הם בסופו של דבר מפרישים לסביבה, ונוסף לזה גם השורשים מתפרקים. כן, אתה יודע שיש הערכות של משהו בין 15% ל-30% אחוז מהמוטמעים, בסופו של דבר הופכים למופרשים לסביבה. ‫אז uh, יש עבודות שהראו שיש עלייה מסוימת ב, uh, בחומר האורגני הקרקעי ‫כתוצאה מ, מעלייה בפדח, אבל זו uh, עלייה לא גדולה. אין, לא עלייה מאוד משמעותית, לא בהתאם ל, לעלייה בתגובה הפוטוסינתטית. Uh, לגבי <אח> החמצה, אני באמת... מודה שאני לא יודע, לא ראיתי עבודות כאלה. ‫אבל... אה, ‫-בטח. ו... ‫לא, אנחנו יודעים ש... ששמחים עושים ‫החמצה כשהם קולטים אה, אה, קטיונים, כן? ‫מצד שני הם גם מעלים את הפי אש כשהם קולטים עניונים, אבל למה לא, עלייה בפדח... מדבר... ‫למה עלייה בפדח דרך הצמחים, אני מדבר. לא, כי... אני <אח> לא מדבר <אח> דרך הצמחים, אני מדבר על הכימיה הפשוטה. אתה כן. מוסיף CO2 לתמיסת קרקע, אתה גורם, אתה גורם להחמצה, אין מה כן, לעשות כן, פה. כן, כן, כן. זה, זה סיפור אחר, זה לא חלק מהזה, אבל בוודאי, כן, ולגבי המסת גיר וזה, בוודאי. הה, ההגש, הה, הגשם החומצי, כן, הה, החומציות של הגשם שממיסה את הגיר, כן, בוודאי. שמוליק, אתה משום מה אני לא שומע אותך. אני, אתה במיוט? אני לא יודע, לא שומעים אותך. הלו? אשר? Yeah. אפשר לשאול? אמנון? Uh, בסדר, yeah. שמו לי כניסה, אבל לא, זה okay. לא עומד אצלו. טוב, אז אני אשאל. האם נמדדו, נמדדה השפעת הפדח הגבוה על נשימת שורשים? <laughs> <laughs> כן, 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 כן. הייתה השפעה? בוודאי שהייתה השפעה. כן, יש עבודות שהראו על עבודה של השפעת שורשים, נשימה, וראית גם שהחנקן היה יותר גבוה בשורשים, ויש עבודה שמראה גם את הקשר בין ריכוז החנקן בשורשים לבין הנשימה, ויש... <coughs> בהחלט יש נשימה מוגברת. כן. כן. יש גם עוד השפעות מעניינות שלא דיברתי עליהן, דווקא בגלל שאתה זה ששואל, ובא מכיוון המטעים, אז למשל על הרכב הסוכרים בצמח, בתפוח וזה, על העלייה של ריכוז, החלק היחסי של הסורביטול, לעומת הסוכרים האחרים. זה מאוד מעניין, וזה גם שילוב לגבי הזנה, נגיד לגבי הובלה של בורון. זה מאוד חשוב, יכול להיות שיש לזה השפעה, לא, זה לא ראיתי, אבל הסורביטול, כן. אבל איך זה משפיע על הטעם של התפוח? האם, האם מצוי יותר סורביטול ב... או שינוי בהרכב הסוכרים בפירות? אין עבודות האלה, אין על זה עבודות. קשה כנראה, אז לא עושים. אשר, שומעים אותי? כן. עכשיו יופי. או, תגובה קצרה לבני, בגלל שריכוז הפדח בקרקע, הוא באזור הפעיל הוא ממילא פי עשר או פי מאה מהאטמוספירי אז זה לא צפוי שיהיה כאלה מבלעים גדולים יש כמה אנשים שמודדו, יש עכשיו סטודנט של אלון אנגר באוניברסיטה שעובד על זה אבל בסך הכל אין הוכחות של מבלע גלובלי של CO2 משמעותי ואולי גם לאמנון ההשפעות של ריכוז CO2 על נשימת שורשים כל עוד זה במאות PPMים, ההשפעה היא בדרך כלל לא נמדדת. נמדד. אבל יש הרבה עבודות שהראו שעשרה, חמישה, עשרה אחוז CO2, שזה מאוד נדיר, בקרקעות מעוברות לא רואים את זה, אז זה הפחית נשימת שורשים. זה קורה גם בלי, זה, אבל הריכוז של עשרה או 15, עשרה או 15 אחוז, CO2, זה לא קשור לריכוז אטמוספרי של, של 0.05 אחוז. כן, אני מסכים איתך שמוליק, אבל זה לא באופן הישיר של ההשפעה של ה-CO2 היותר גבוה על השורשים, אלא ההשפעה של ה-CO2 על הפעילות הפוטוסינתטית של הנוף, ואז הנוף יש לו יותר CO2 לספק, יותר מוטמעים לספק לשורשים. אתה צודק, ויותר העשרה של צחון אורגני על ידי נשירת אלים, זה אתה צודק. כן, ולגבי מה שבני אמר, אז עוד פעם, לא הריכוז של ה-CO2 עצמו באטמוספירה שישפיע על, ה על הקרקע, שם לא תהיה שום השפעה, <אז> כמו שאתה אומר, הריכוז, הרי אנחנו יודעים שהריכוז ה-CO2 בא באווירת הקרקע הוא גבוה אה, בסדרי גודל, אבל המים שמגיעים מהגשם הוא, אה, הוא יותר חומצי. Okay. To. Sada se modmanje. Da, da. To <laughs> da. -da. da, -da. טוב, אז אני אומר מכיוון שאין שאלות אחרות, אז ככה אני אסכם באיזושהי הבעת תקווה, אני לא ראיתי שהיו פה אנשי צמח, אבל uh, uh, כמעט, כן? Uh, שהמסר יגיע איכשהו גם ל... לה... הרי המדען, המדענית הראשית לא היא כתבה את הקול קורא, לב, בכל אופן לא לבדה, ולא החליטה מה בדיוק יהיה כתוב שם. עצם העובדה... שבקול uh, קורא להשפעת ה... להיערכות לשינוי uh, אקלים, uh, CO2 פשוט הוא לא גורם, uh, נראה לי uh, מאוד מאוד uh, משונה, ולא רק שמשונה, אלא חסר וחבל, ושזה... שכשיהיו קולות קוראים הבאים, שזה לא יימשך uh, הלאה, שלא יעשו קופי פייסט וזהו. אשר תודה רבה על ההרצאה המעניינת טוב, תודה, נסגור.